איך למדת למכור? אז התחלתי למכור בגיל 16, כשהקמתי את העסק הראשון שלי, ואני זוכר שקראתי מלא ספרים על מחירות, יצרתי לעצמי איזשהו תסריט בשקל, משהו מאוד מאוד עקרוני, ופשוט עשיתי דור טו דור, והשתמשתי בתסריט הזה, שיננתי אותו ממש מילה במילה, ואמרתי את הדברים, ואחרי כל שיחה, אני זוכר, הייתי מסתובב עם פנקס ועד בכיס האחורי, ומיד אחרי כל שיחת מחירה כזו, הייתי שואל את עצמי, אם זה עבד, למה זה עבד, לפי דעתי כמובן, ואם זה לא עבד, אז למה זה לא עבד, הייתי מפיק תובנות, מתאמן עליהן, ומיד ממשיך לשיחה הבאה, וככה עושה שיחה אחרי שיחה אחרי שיחה. אני זוכר בעסק הראשון, הייתי צריך 147 פעמים לשמוע לא, עד ששמעתי את הקן הראשון, הפנקס הדז היה כבר מלא, זה גם לקח לי 3 ימים, אבל מאז השתפרתי, אז אחוזי הסגירה שלי בשנים האחרונות הם 92%, זה אומר ש9 מכל 10 סוגרים ובסכומים מאוד גבוהים. אני רוצה להיות יזם, התחלתי לעבוד במחירות, נותן את כל כולי, מה לעשות אחרי זה, לא יודע מה הנישה שלי. קודם כל חשוב לי לומר לכם, לא חייבים לעבוד במחירות לפני שפותחים עסק, שזה לא ישתמע, לפחות לא ממני. כי זה כן נותן יתרון לעבוד במחירות, כי מחירות זה יכולת קריטית לבעלי עסקים, וזה אחלה דבר אם כרגע אתם לא מוכנים להיכנס לעולם העסקים. זה הכל. או אם אין לכם רעיון, או לא משנה מה. אבל זה זמני. זאת אומרת, אם אתם לא רוצים קריירה כאנשי מחירות, ואין לכם כרגע את הפנאי, היכולת, או כל דבר אחר, בשביל לפתוח עסק, אז זה אחלה דבר. אבל זה לא חובה. אני מעולם לא הייתי איש מחירות לפני שהקמתי את העסקים שלי. הייתי איש מחירות, ומצוין, יש לומר, במסגרת העסקים שלי. בקיצור, היא שאלתך, למצוא רעיון, תחשוב על תחום שאתה אוהב, שיש לך תשוקה אליו, תחשוב על האנשים בתחום הזה, על אילו בעיות הם מתמודדים, ותפתח מוצר חדשני שיפתור להם בעיה כזו. האם לדעתך חשוב לפני שפותחים עסק לעבוד אצל בן אדם בתחום כדי להבין איך התחום הזה אמור להיראות? השאלה הזו משקפת שתי אג'נדות שונות. האג'נדה הראשונה משרתת שכירים. ואני לא אומר את זה כמשהו רע, אלא פשוט כי ככה זה. למשל, אם אני רוצה להקים עסק של מחירות, אז כדאי שאני אתחיל כאיש מחירות, אני אהיה טוב, אני אתקדם, אני אהיה מנהל מחירות, וביום מן הימים אני אוכל להרשות לעצמי להיות בעלים של עסק למחירות. העניין הוא שזה ממש לא פועל ככה בעולמם של היזמים. התפקיד של יזם זה לא לצמוח מלמטה, זה לא לעשות את העבודה ואז לעשות אותה טוב יותר, ואז לעשות עבודה אחרת שהיא ברמה גבוהה יותר, עד שיום אחד אני אגיע לראש הפירמידה. אז הוא ממש לא נכון. התפקיד של יזם זה לאתר בעיה, ליצור פתרון חדשני, וכשיש לו את החזון בראש, אז לגייס את האנשים ולבנות את התהליכים שיעזרו לו להגשים את החזון הזה. הרי אתם מכירים יזמים, כמו למשל סטיב ג'ובס או אילון מאסק, שלא באמת יודעים איך לעשות את העבודה, אבל אז הם מגייסים את האנשים ובונים את התהליכים כדי להגשים את החזון. שכיר צומח מלמטה, יזם חושב מלמעלה. מה היית ממליץ לאדם שיש לו 1.5 שנים, 2 לפני שהוא פותח עסק, ללמוד, לעשות, לקרוא וכו'? לא ברור לי למה אתה צריך לחכות 1.5 שנים, 2 שנים. למה? מה מונע ממך להקים את העסק שלך מחר בבוקר? הרי הזמן המושלם אף פעם לא יהיה. והזמן הטוב ביותר להקים עסק היה אתמול, אבל הזמן הטוב ביותר אחריו הוא עכשיו, ממש היום.